שבר שלנו, אבל נראה באחד כביזו אמרתי, אז אפשר להגיד עוד הפעם. הפסוך אומר, ואיסף ליעקב אבינו, על ידי נינה, נינה אדום, האדום הזה. כבר על הפסוך הזה, יש לנו שתי שאלות. אנחנו יודעים שאיסף קיבל את האב שלו, גל, דבר לאביו יצחק בלשון כבוד, היה אומר לו, יקום אבי, שב אבי, וכן הלאה, לא דיבר אליו בלשון כבוד. אז איך פתאום קורה שלאחיו הצעיר, ליעקב אבינו, הוא מדבר אליו בלשון מנומסת? נא, הליטני נא, אין נא תמיד אומר רש"י בהקשרים אחרים, אין נא אלא לשון בקשה. איך עשיו, שלאבא שלו לא מסוגל לדבר בנימוס, פתאום מדבר ליעקב אבינו בלשון נא? זאת שאלה אחת. שאלה שנייה, הרי מה זה הנזיד האדום האדום הזה? אנחנו יודעים, אמרו לנו חז"ל, מבינה שהיא אותו יום נפטר אברהם אבינו. למה נפטר? שלא יראה את הנכד שלו, את בן ביתו, עשיו יוצא לתרבות רעה. ולכן יעקב בישל סעודת הבראה. לסעודת הבראה מבשלים דברים עגולים. אם כן, בישל יעקב אבינו, סעודת הבראה למען אביו יצחק, נזיד עדשים. אז אם תלכו לשוק או לחנות, תגלו שבאמת יש דבר כזה עדשים אדומות. יש עדשים אדומים, זה קיים. אבל זה לפני שמבשלים אותם. לפני שמבשלים באמת אדומים. אבל אחרי שמבשלים אותם, הם כבר לא אדומים. אז מה זה הליטני נע מן האדום, האדום הזה, אחרי זה נזיד עדשים, זה מבושל. זה כבר לא אמור להיות אדום. מבהר בספר ימין יוסף את שני השאלות כאחת. דהיינו, אנחנו יודעים שיש גמרא שאומרת, מאכל בן דרוסאי, ליסטין הפורסם בזמן הגמרא, זכה להיכנס לגמרא. דהיינו, הוא לא אוכל מבושל כל צורכו, מחלוקת הפוסקים, שליש בישול, חצי בישול, על כל פנים, מבושל כל צורכו הוא לא אוכל, מאכל בן דרוסאי. חז"ל אמרו לנו שבאותו יום עשיו עבר כמה וכמה עבירות, ואחת מהעבירות שהוא רצח, את מי הוא רצח? את נמרוד. בגדי עשיו נע גדול החמודות, מה זה החמודות? חמד אותם מנמרוד. מדוע ולמה חמד? הבגדים האלה היו במקור של אדם הראשון, והיה מצויר עליהם את כל החיות והעופות וכן הלאה וכן הלאה. והבגדים האלה איכשהו התגלגלו לנמרוד, כנמרוד גיבורתי בפני השם. נכון, לפי חז"ל, צד את הבריות, בגלל של רשע וכן הלאה, אבל הן מקרא יוצא מדי פשוטו, שהוא באמת עסק בצייד, גיבורתי. איך? על ידי הבגד הזה, כל החיות מצוירים, כל החיות נמשכו אליו, וכך בקלות הוא צד ותפס אותם. כמובן שגם עשיו, שגם הוא, איש יודע ציד, איש שדה, רוצה את הבגדים האלה. אם כן, עשיו חמד את הבגדים האלה מנמרוד, ואז הוא רצח את נמרוד באותו יום. אם כן, זה מה שאומר עשיו ליעקב, עליתני נא, נא לא הכוונה כזאת פשוט לשון בקשה. אלא נע כמו שכתוב בתורן פסח, אל תאכלו ממנו נע, דהיינו לא מבושל כל צורכו, אל יתני נע, אפילו שזה עדיין נע, מן האדום האדום הזה, אפילו שרואים שזה עוד אדום, רואים שזה עדיין לא מבושל, למה? כי עייף אנוכי, כמו שאומר רש"י שם, עייף ברציחה, אז גמרא מפורשת שאני יכול לאכול מאכלים כאלה, אז בסדר גמור, אז זה מה שתיתן לי. זה, אם כן יוצא לפי דרשות חז"ל, אנחנו רואים את עניינו של עשיו הרשע, כחמישה עבירות עבר ביום שהסבא שלו נפטר, וזה לא מטריד אותו, הראש שלו נמצא במקומות אחרים לגמרי. אבל עדיין צריכים אנחנו להבין, לפי פשוטו של מקרא, למה אנחנו באמת כל כך מדברים נגד עשיו, וקוראים לו כל הזמן עשיו הרשע וכן הלאה. עשיו מגיע, הוא עייף, מעבודה, צמא, וכן הלאה, רעב, וכל הדבר עייף, וכולי. יעקב אבינו כביכול מנצל אותו, שמצבו לא בדיוק עליו בעניינים, וכן הלאה, ואז הוא מפתה אותו למכור את הבכורה,
אז הוא מתייאש, טוב, ואז הוא נופל בפח, הוא לא במצב נוהל וכן הלאה, אז בגלל המעידה החד פעמית הזאת, אנחנו כבר מחליטים שהוא הייתה ורשע, הרי אפשר להבין אותו, הוא לא מצב קשה, רעב, בייף, צמא, כל החסרונות, הוא לא בדיוק היה בעניינים. אז מעידה חד פעמית כזאת הופכת אותו לעיסה ורשע? אלא, משל, שמעתי מהוויזה, אני חושב שגם הוא בעצמו שמע ממקור אחר, אבל אני יודע איזה דרכו. משל, בגן החיות, מת האריה, מה זה? אי אפשר לגן חיות בלי אריה, זה לא עובד, מה נעשה? אי אפשר גן חיות בלי. טוב, תמיד יש אנשים מובטלים, אם כן, לשכת התעסוקה, שלחה להם שני אנשים מובטלים, שהם יתחפשו לאריה, אז הכל בסדר. אם כן, נתנו להם תחפושת, זנב, רעמה, סיכום, כל חצי שעה הם צריכים לשאוג. אחרת זה לא אריה. אבל הסיכום היותר חשוב, שמו ידברו, אז ישמעו שמדברים סתם בני אדם. טוב, במשך תקופה ארוכה, הנושא הזה באמת הצליח, עבד. אבל כמה אפשר לשתוק? אז יום אחד, אחד האריות לא הצליח להתאפק, והחליף איזה חצי משפט עם האריה השני. אבל למזלו הרע, אחד המבקרים שמע אותו. אז הוא קלט מיד, מה קורה פה? רץ למנהל גן החיות, הוא רוצה את הכסף חזרה, מה זה? מרמים פה אנשים, באתי לראות חיות, במקום זה אני רואה אנשים המחופשים לחיות. אומר לו מנהל גן החיות, אני לא מבין מה אתה רוצה ממני. יש להם רעמה? יש. יש להם זנב? כן. שואגים כל חצי שעה? כן. אז בגלל חצי דקה שהוא דיבר בצד בני אדם, כבר אתה עושה הסק שלם? זה מידע חד פעמית, מה אתה רוצה? טוב, הלכו לדין תורה, כמובן שהמנהל לא זכה. כי המידע החד פעמית הזאת מידע על כל המהות, שהוא בכלל לא משהו מתגמר להיות. הוא לא אריה, הוא בן אדם. במקרים אחרים הוא לא בן אדם. פה הבעיה שלו שהוא כן בן אדם. על כל פנים וכן הלאה. זה מה שאומר, מה שאומר הפסוק. ואי וזה סתיו את הפורה. כלומר, אל תחשוב שזה מידע חד פעמית של עשיו. בא עשיו וקרה משהו במצבי אילוש. כי זה טוב לפני שהוא אכל, לפני שהוא שתה, לפני שהוא נח. אבל הייתי מצפה שאחרי שהוא כבר כן אכל, וכן הלאה, עכשיו הוא רגוע, הוא ירגיש שאני יתחיל להתחרט ולצעוק, למה? מה עשיתי? מדוע מחרתי על נזיד הקשים דבר כל כך נפלא כמו הבחורה? דבר כל כך נסגר וכן הלאה. לא, אבל זה לא קרה לו שום דבר. עכשיו הוא כבר לא רעב, לא סתמה לו עייף, ואף על פי כן לא מרגיש חרטה גם לא לשנייה אחת. ואיבז, התורה מעידה עליו, שמה שקרה זה לא מעידה חד פעמית, אלא זה מה שהוא, ואיבז עשיו את הבחורה. טוב, אז אם כן, בררנו את עניינו של עשיו, אבל עדיין אנחנו לא מבינים את עניינו של יעקב, שהרי היעקב הוא אשתם, אומר אחד המפרשים בספר כל דוד, הזכרתי אותו כמה פעמים, זה אחר כך כשהוא ראה שהוא מפסיד מזה את הכספים כאשר בפרות, עד שהוא לא מגיע לגנבת הברכות של יעקב אבינו, לא מצאת שום דבר. יהיה לה ברכות, מאמין לברכות של אבא שלו, אז הוא פתאום רצה להאשים את יעקב פעמיים. אבל עד שהוא לא ראה שזה משפיע על הברכות שלו, אז זה לא יקריד אותו. המושג פורה במובן הקדישתי של הפורה, במובן הערכי, לא יקריד אותו. על כל פנים, צריכים גם לברית עניינו של יעקב. יעקב אומר את התורה עליו אשתם. אומר הכל דוד, אשתם אותיות יש אמת. כי אנחנו הרי יודעים, מידתו של יעקב אבינו, מידתו אמת. תיתן אמת ליעקב. אבל על פניו לא נראה שיעקב אבינו לכאורה בדיוק נוהג הפעם במידת האמת. אז איך הדברים האלה מסתדרים? כי בשתם יושב אוהלים, תיתן אמת ליעקב וכולי וכולי. התשובה לכך תמונה בתרגום אונקלוס. אומר התרגום, כאשר יעקב אבינו מפחד, אולי ימושני אבי, הוא יגלה שאני יעקב ולא עשיו. מה יקרה? והבאת אליי כללה ולא ברכה? אומרת לו רבקה, עליי כללתך בני. דרך אגב בסוגריים, אומר הגאון מגיל נקה, מה זה עליי כללתך בני? שאומרת לו רבקה, אתה אל תדאג, אני יודעת בנבואה, שיש רק שלושה כללות שתקבל, עליי ראשי תיבות, עשיו לבן יוסף. ולכן כאשר
לוקחים את שמעון כערבון, שיביאו את בנימין, אז אומר יעקב, בנימין, יוסף איננו, שמעון איננו, ואת בנימין תיקחו, איך זה יכול להיות? עליי היו כולנה, הרי אמא שלי אמרה לי רק עליי, אסתם לבד יוסף, כולם כבר התקיימו בי, אז איך פתאום אני מסתבר גם עם שמעון ובנימין? זה בניגוד מוחלט למה שאמרה לי האמא רבקה, אבל על כל פנים נחזור לענייננו, עליי כללתך בני, אומר התרגום רונקלוס, עליי נאמר בנבואה, שלא יקרה לך שום דבר, שלא תבוא עליך שום כללה. מתי נאמרה הנבואה הזאת לרבקה? אין שום פסוק בכך. לפי פשוטם של דברים עכשיו, כי עכשיו המאור רק עונה, ועכשיו זה קרה. אבל ראיתי באחד המפרשים שאומר לא, לא עכשיו זה קרה. זה קרה בשעתו, והתרוצצו הבנים בקרבה, ואז רבקה הולכת ותלך לדרוש את השם, הלכה לבית המדרש של שם בעבר, שמה, מכוח כל מה שהם אמרו לה, והנבואה שהיא קיבלה מבית המדרש של שם בעבר, שם היא ראתה גם כן את הדברים האלה. זה מסביר לנו כל השאלות. השאלה הראשונית לכאורה, למה בכלל רבקה הולכת לבית המדרש של שם בעבר? אתה הולך לדרוש את השם? לבית מדרשם שם בעבר, למה? יש הנביא בבית. יש לה את יצחק אבינו, שתלך לשאול אותו. מי לנו גדול יותר מבניות מיצחק אבינו? למה שלא תשאל אותו? למה היא צריכה לרוץ רחוק שיש לה נביא בבית? ונניח שמשום מה החליטה שלא, לא רוצה לשאול אותו. אבל אחרי שכבר קורה כל הסיפור של הברכות, והיא רואה שיצחק אבינו עתיד לתת את הברכה לאיש שלו, נכון? אז היא תגיד לו, מה? נסתה לזוג ששוחח אחד עם השני. לא כמו אישי זוגות שלא מדברים, יותר שהם דיברו, אז היא יכולה ללכת ליצחק להגיד לו, תשמע, לפני כמה וכמה שנים הלכתי לבית המדרש לשם לעבר, ואני יודע, בנבואה, נאמרו לי דברי נבואה שיעקב הוא הראוי לברכה, ולא עשיו, וכי היצחק לא היה מאמין לה? ודאי שהיה מאמין לה, הוא יודע שהיא הבקעה צדקת, היה מאמין לה, למה היא לא עושה את זה? אבל הנקודה היא שאנחנו יודעים שיש גם מושג של בחירה חופשית, וכמה שהוא מצומצם, הוא קיים. דהיינו, ישנו פסוק בסוף הפרשה שלנו, הם יעקב ועשיו. אומר על זה רש"י, איני יודע מה מלמדנו. מה, אנחנו יודעים שרבקה היא של יעקב ועשיו. מה הפסוק רוצה להגיד? יש ספר בשם באר שבע, ספר הגמל השעשייה. מעין תחליף תוספות, בגמרות שאין עליהן בעלי תוספות, אז הוא החליט לכתוב תוספות, בסוף הספר יש גם שאלות ותשובות, היה אחד מראשוני האחרונים, יש לו הסכמות מהלבוש, הסכמות מהמהר"ל מפראג, ולפי התשובות שם הוא כנראה גם עסק בנסתר, ובמובן מסוים יש התכתבות עם הרמה מפנו, גדול מקובלי איטליה, שכנראה שהבעל באר שבע היה רבו ומורו גם בנושאים האלה. וחוץ מהספר הזה, באר שבע, יש לו ספר על רש"י על התורה, בשם צעידה לדרך. שם הוא מסביר את דברי רש"י, איני יודע ממלמדנו, הוא אומר כך, זה בא ללמד אחרי שאנחנו רואים שלכאורה רבקה באופן חד משמעי תופסת צד לטובתו של יעקב אבינו, ופשוט, אבל דע לך שגם עשיו הוא הבן שלה, אכפת לה, אנחנו היום יודעים עשיו הרשע, אבל בשביל רבקה הוא הבן שלה, כואב לה הלב לאן שהוא הגיע. היא האמא שלו, היא רוצה בטובתו, היא מחפשת. אחרי שהיא שומעת משם בעבר, נבואה כל כך גרועה לה, ורב יעבוד צעיר, עשיו הוא הרשע, יעקב הוא הצדיק, היא לא רוצה שעמדת הפתיחה שלו בבחירה החופשית תהיה כל כך מצומצמת. לכן היא מבינה עכשיו למה יצחק לא ידע, בשעתו היא לא שאלה יצחק, כנראה היא ראתה שיצחק לא קיבל נבואה בנושא. עכשיו היא מבינה למפרע למה הוא לא קיבל נבואה בנושא. כי אם גם האבא וגם האמא ידעו את הנבואה, אז עמדת הפתיחה של עשיו היא קשה מאוד. אבל ככה יש לו לפחות הגב של יצחק, רבקה לא מסוגלת לתת לו גב, היא יודעת דברים מנבואה, אין מה לעשות נגד זה. אבל בחירה חופשית תמיד קיימת, מה שלא יהיה. לכן לא ממחוק אותה, היא מאשרה את יצחק, לכן היא לא מסוגלת לתת כלום. היא צריכה את הכל לעשות למפנע. כל זה כתוצאה מהנבואה. עליי נאמר בנבואה שלא יבוא עליך כללה, כל זה הבנת הנבואה, שאם הנבואה באה ואמרה ברב יעבוד צעיר, שיעקב הוא הממשיך האמיתי,
הרב צריך לעבוד את הצעיר וכן הלאה, אז לא ייתכן שהברכה תהפך לקללה. ברור שהברכה תישאר, כי זאת האמת האמיתית. זה מבאר גם שאלה נוספת, שערן, בדרשות הערן, הדוש השני, שגם מעריך הרבה בפרשה שלנו על פי דרכו, אבל אנחנו נתמקד בנקודה הזאת, הוא בא ושואל שאלה נוספת. כולם שואלים, איך ייתכן יעקב איש דן, יושב אוהלים, איש האמת, גונב ברכות וכן הלאה. אבל בוא נשאל שאלה יותר קשה, איך בכלל אפשר לגנוב ברכות? מילא, דברים גשמים, אני מבין כסף, תשדוד את הבנק, יהיה לך כסף עכשיו אצלך, בסדר, זה אני מבין. וכן הלאה, אבל איך גונבים ברכות? ברכות זרים מושג רוחני. אם הוא מגיע לך, תקבל אותו. אם לא מגיע לך, לא תקבל אותו מה שלא תעשה. איך העסק עובד? כיצד בכלל גונבים ברכות, איך זה עובד? לא יודע, אם הייתי יודע לגנוב ברכות שלי, לא הייתי עומד בניסיון. אבל זה לא מציאותי, הרי זה לא עוזר. איך זה עובד? אומר הרן בדרשותם, זה הגיע לו בלב אחרי. ברור שהברכה מגיעה ליעקב. אלא שחששה רבקה שכם אנשי יצחק, הוא צדיק עליון, אז אמנם הוא לא ימחוק את הברכה, בסוף היא תגיע ליעקב. אבל היא תגיע עם כל כך הרבה בעיות וקושיות וסיבוכים וכן הלאה. את כל זה היא רוצה למנוע כדי שיצחק לא יעקב. ויצחק ייתן את הברכה למי שבאמת מגיע. זה מתחבר למה שאומר את הגוף. עליי נאמר בנבואה שלא תהיה לך כללה, כי בנבואה הזאת כלול שהברכה מגיעה לך, אז ברור שהיא תגיע לך, ברור שהיא לא תסתבך. אנחנו צריכים לדאוג שזכותו הגדולה של יצחק לא תגרום לסיבוכים ולעיכובים וכן הלאה. ולכן גם כן מובן שאם כן, ברגע שאנחנו מדברים על נבואה, אז כבר לא שייך לשאול למה כן שיקרו, למה כן רימו וכן הלאה. כל זה זה נבואת השם. זה הנבואה מחייבת אותנו לעשות את הדברים האלה. לכן אין ברירה, אנחנו לא אומרים שיעקב לא שיקר. ודאי שהוא שיקר. נכון, רש"י אומר, אנוכי אסב בחורך, עדיין אנוכי פסיק, מי אני זה אני אסב פורך. אבל אין הכוונה של רש"י שיעקב אבינו תכמן את אביו יצחק, אלא כוונתו הפוך, לבוא ולומר שכמה שהוא נאלץ לשקר, אבל ניסה למעט. לעשות, לשקר ודאי, לא מתכוון להגיד שהוא לא שיקר, שאין מה לעשות נגד זה. הרי ברור שיצחק מותר, ודאי שיקר, אבל הנקודה היא למעט כמה שאני יכול. כמו שראיתי באותו ספר כל דוד, שגם מחלק בין אנוכי לבין אני. הוא אומר, אני זה מבטא את הפנימיות, אנוכי מבטא את החיצוניות. לכן הקדוש ברוך הוא בעשרת הדיברות, אומר לנו, הנוכי השם אלוקיך, כי לעולם לעולם לא להתחבר לקדוש ברוך הוא במובן המהותי, זה לא מציאותי בכלל. כל הגילוי שלנו, מה שאנחנו מסוגלים לקלוט בכלים שלנו, לכן לא אני, אלא הנוכי, וזה מה שאומרים, הוא מראה שבמקומות אחרים בפרשה כן משתמשים במילה אני, אבל הפעם, במשפט הזה, הנוכי עשיו פורך, כי חיסונית הוא באמת עשיו, הוא מתלבש בדיוק כמו עשיו, ונתן לו כרגע מאכלים כמו עשיו. כל הרמאות הזאת ודאי נעשתה, אבל ברגע שאנחנו מבינים, מתחיל מנבואה שקיבלה רבקה עמנו, אז הכל משתנה. צריכים אנחנו לסיים בעניינו של יצחק. האם באמת יצחק אבינו באמת טעה בעשיו או לא טעה? ברור שהוא לא טעה. כל הרבה מפרשים עומדים על כך שכל הברכות שנותן יצחק לעשיו הן ברכות גשמיות. דהיין הוא ראה שעניינו של עשיו זה גשם, אבל הוא אמר גם בגשם אפשר לעבוד השם. אתה יודע, לא מדבר בהדרגות עליונות שמרוממים את הגשם וכן הלאה, לא נושאים כאלה, זה לא עשיו. אבל בסדר, גם בגשמיות אפשר לעבוד, אז אולי בכלי הזה נציל את עשיו וכן הלאה. הפירוש הזה לא בנוי רק על זה שאנחנו רואים שהברכות הן גשמיות, או רק על זה שאנחנו יודעים מי זה יצחק אבינו ולא יעלה על הדעת שהוא טעה, אלא זה גם תמון בפשוטו של מקרא, כי אנחנו קוראים את כל הברכות שנותן יצחק לעשיו, ואנחנו רואים שחסר שם משהו יסודי. מה המשהו היסודי? כאשר אחר כך בורח יעקב אבינו מפני עשיו, ואז נותן לו יצחק את הברכה, אז הוא יודע בדיוק אם הוא מדבר, אז הוא לא חושב שהוא מדבר עם עשיו, הוא יודע שהוא מדבר עם יעקב, והוא אומר משהו שהוא בכלל לא אמר כאשר הוא חשב שיעקב זה עשיו, משהו שהוא בכלל לא אמר. מה הוא אומר לו? ויתן לך את ברכת אברהם. לעשיו הוא לא אמר את המשפט הזה, את ברכת אברהם.
לרשתך את ארץ מגוריך, אשר נתן השם אלוקיך לאברהם. הוא יודע שאברהם ממשיך האמיתי ליעקב אבינו, ברכת אברהם עולה את יעקב. לרשת את ארץ ישראל עובד, עובד דווקא דרך יעקב זה עובר. אם כן יודע יצחק אבינו, הוא מרסה להציל את עשיו, אבל הוא יודע בדיוק שהממשיך האמיתי של אברהם אבינו זה יעקב. הוא זה שממשיך את דרכו. הוא זה שידאג לתיקונו של עולם, לשלמותו ולגאולתו, גאולה שלמה במהרה.